אז חברים, היום אנחנו בסרטון שני כל יום, למרות שעכשיו בול 0-0. אני לא מחשיב את זה כפסילה, אני מחשיב את זה כניצחון. אז בואו נעשה סלפי ונתחיל משחק. ונכון, בפעם הקודמת עשינו 2 על 2 על 2, אז עכשיו נעשה 2 על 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 2. זה באמת אני צריך שיצא איתי חבר קבוצה טוב, אבל בשביל זה אני גם אצטרך כוח טוב, שאני חושב שאני אשתמש בכוח הזה, אחר כוח להתקדם איתו. גם אני רוצה להשיג את זה. ותסתכלו איך קושי במבה התקדמתי בבטלפס. לילה, בטה בוטה. לאן זה מביא אותי? סתם שאלה. וכאן, אתה רציני איתי. זה לעמדת FK, שאתה יכול לקטות לי כאן דברים. וואו. שמתי לב שזה התחיל. וגם אחרי זה נשחק לקי בלוקס 2 על 2 על 2 על 2, וגם נעשה לקי בלוקס 4 על 4 על 4 על 4. אז יאללה, בואו נתחיל, וגם נעשה את העיבוד אולי. ליל, אוי, זה רק שזה לא יהיה יקר. הוא מספיק ולא יודע מה. טוב. עוד תקליקר או משהו. הוא רמה 6. היא רמה 6, אני מתכוון. אני חושב שנבנה לבנים, איזה רמה לבנים רק. הם הרבה. טוב, אני אנסה לאלתר. בואו שניה נבדוק את אלה. רגע, אני לא בטוח שהם לבנים. שניחו בלוק שנייה. הוא טורקיז. טוב, אני קונה שריון. ובא עליו. טוב, אני אתן לה לעשות כל שאר העבודה. לילה. אתה לא תשים כאן אותה, תראה, לא תגן אותה. תלך, חוצפן. תמות. למה כזה קשה לנו להרוג אותו? אם היא לא באה אליי, אני אחסל לה את הצורה. בקושי אנחנו מורידים לו. מה זה? אין לך מה, אחי, תמות. פשוט ניסה בכוח. פשוט נורא. האנשים האלה. משפט מודק אחד לאחד. טוב, יש לנו בי שלי, נראה לי אבוא אליה. יש לי את הרעיון. הוא גם בצד ימין, צד המזל. המוזג מקשר, אבל בצד המזל. טוב, אני חושב שעכשיו אני אבנה אליהם. יש להם די חשופה. בשביל לבנות אליהם אני צריך גרזן משהו. גרזן עץ. ענערף, אתם יודעים. ענערף. אז לפני שמשתלטים להם על הבייס, נפור כזה בקטנה. איימו! יאללה. אני גם שחקתי עם חבר שלי. איזה פדיחות. לילה.
הרסתי להם את כל התוכנית של הלבנים, איזה רשע אני. אבל הם לא יצאו מזה חיים. שלום. אני באתי להרוס לוורודים את המיטה. כן, אני באתי להרוס. לילה, לילה, לילה. איזה כוכב. זה... בטח הוא עכשיו מודיע לחבר שלו באנשי קשר פורצים. מה זה פורצים, אחי? פורצים. אוי, איזה מזל הגעתי. לא הבנתי מי זה שנייה, איך יש לו סקלטונים כאלה. והוא רק את הבן אדם הזה. עם הכוח של החרב הזה. טוב, הם ממש כבר השתלטו על האמצע, אני רואה. החבר קבוצה שלי! תמות! עזוב שטויות. יואי, אני אמות יחד איתך. לא. אתה פשוט מתית איתי. כל פרו הם משחקים בשתיים. פעם אני הייתי פרו. ברמה מוגזמת. אני באתי על איזשהו רמה יאללה, מי אתה בכלל? איזה רמות יש כאן בכלל? מי הרמה הכי גבוהה? אני. אשכרה, אני. חזרתי בדוק אחרי 4 חודשים בסרטון האחרון שלי. לא נורא, אתם יודעים. פשוט נורא. האנשים האלה. אין להם כבוד לכלום. לי, לא! מי עשה את זה? אתה. תשלם! תמות! פרוט. יא פרוטה. פרוטה. אוקיי, הם ממשיכים, פעם שמתי כוח אחר, שמתי את הכוח הזה, שאתה יכול לשאוב, אתה לא שואב היום, אתה פשוט ממש יכול להיות ממש חזק עם זה, פעם זה היה ממש נדיר, אם עדיין יש איזה תסוגים, זה הכוחות שכרגע אני יכולה להחליף אליהם, הם מסוגים, לא, שכחתי לעשות שלא רואים אותי, נכון, חייבים לראות אותי, איזה מכוח עכשיו אני נראה. לירה. איירון. כאילו אני בינתיים מעדיף לעשות ככה. תמיד. תיק שארון אני צריך. יאללה. אנחנו נשקוט קוביות. נשב. אני צריך כמה שיותר איירון. עכשיו, כי מי שיבוא אלינו אני יכול לעשות לו ככה. חרב. הנה. כמו שאתם רואים, צריך לעבור את הראשון. הראשון זה שלב האיירון. יש בעתיד שלב אמרלד, רק שתדעו. ואז כאילו ממש בעתיד אתה מקבל כוח אפילו. ועכשיו פורטים אותנו, אבל כיוון שהוא מושך לא עובד. והחיזרון בכוח הזה שכאילו יש לך 90 חיים. אבל תראו כמה אני מוריד. מלא. מה זה הכוח הזה? נכון, זה הכוח של האתגר שהיה פעם. וזה פחדן. פשוט פחדן, אין לי מילים. עכשיו כאילו אני לא יכול לקנות אישרון? טוב, היה כאן מישהו שהצבן אותנו, לא עשינו עם זה כלום. אני מקווה שחבר שישמור על הבייס טוב. אני בינתיים הולך לאמצע בשביל אמרלד, אם הוא רוצה שיבוא איתי. אתם בינתיים מעדיף שהוא לא יבוא איתי, אני רוצה את כל האמרלד.
אני יודע, אני ממזר. הנה. let's go. יש לנו אימרד אחד שלי. טוב, לי ולחבר שלי יש פתיחה שקוראים לה נעשה את מה שלימדו אותי בגן. שכזה. טוב, אז הדבר שיקרא נעשה את מה שלימדו אותי בגן, לוקחים את זה. שמים את זה כאן. יואי מו. הרס לנו את המיטה. לא ראיתי את מר בחור פורץ לנו. מה זה אותו קליקר המקיקר הזה? שמות. בשגנה. מה זה שגנה? שגנה. אז מתתי. שום. מה זאת אומרת? בא אליי שתי אנשים, אחד מאחור, אחד מקדימה, הייטק שקניתי, אפילו לא הספקתי להשתמש בה. אז החלפתי לקוח הזה. אז זהו, בוא נתחיל לשחק. טוב, בוא נעשה סלפי. כי בדוק לא ננצח. בוא נבדוק. רמה 80, שתי רמה 80, אחת רמה 60, אחת רמה 51. יפה. אין לי סיכוי לנצח. גילו. אין לי מושג, וסבתי את הכוח הזה. אני אוהבת פה פעם. טוב, קניתי ארמון. אני לא צריך חרב, אני פשוט יכול לעשות... איך כבר מישהו הרס למישהו את המיטה? מה זה? נכון, הבנתי. דרקוניסטור! תשב בשקט. אז כן, אפשר להוציא דרקון מהתחת. בשקט. אני התחלתי משחק חדש. אז כאילו כן, חבר קבוצה שלי די עשה כאן עניינים. הייתי עסוק בעניינים אחרים. אז בוא נשבור את זה. לאן הולך המזרוב הזה? נכון, הוא הולך לבד. עם איזה רמה יצאתי? מה זה הכוח הזה? סתם אני מכיר אותו. יצא לו כוח. הוא קנה אותו. הוא ברובקס, הוא בטטה. טוב, הוא לא צריך הגנות המיטה, תראו מה הוא צריך. הוא צריך את זה. תמות. תסתכלו, אני יכול להרביץ דרך קירות, אני כבר עליתי לכאן. תמותו. אוי, תעשי בטח תחתיכת. יש. לא. יא. מה אתה בלך? דרך יש שומן. הנה שימות. יש מת. איך לא תספיק לרוץ את המיטה? ממתי הזבל הספיק? לא, אני עוד שמת. נו באמת. מי שבא אליי הוא ממזר. יש לי עכשיו
מאיירון. הוא עושה את המיטה, אז הוא משלם פי 2,000. שווינש. מה? איך הוא? אנחנו זה הקבוצה שלנו. הבלוקים של הקבוצה שלנו. למה הוא שם את זה? איך נפלתי? אני כזה מטיפש. למה? איך? אני כזה טיפש. וגם הוא נפל. ילד טוב אני. לא, הכוח הזה כוח טוב. ראיתם איך שרדתי? טוב, עכשיו בואו נעשה סלפי. לא נעשה סלפי איתם. קודם, רגע. מקרנו. מי זה? גם חמוד. מי זה אנשים שמולנו? חייב לבזוק אותם מעל לפני שהם בואו. טוקיס. וואו! מה זה הרמה הענקית הזאת? אני וחבר שלו מצק. נקוטה מקרנה, בלרינה, קה. It's pretty very second friends. לא. אורז. לא יודע. שמות. מה זה סופת חול הזאת? מה זה הכוח הזה? מה זה הכוח הזה? עושה עלינו פשוט סופת חול. מה זה? לא. זה פשוט הזוי. זה הזוי. מה זה הכוח הזה? אני חושבת שאני יודע איך אני אעשה את זה. אם הוא לא מגן אותה, אני אשפד אותו שיפודים. לא, זה פליפש אני. תמות. אחי, הוא מזכיר לי את גררה מנרוטו. סופת חול שלו. ממש גררה מנרוטו. איך אני יוצא מפה? פאק! לא מאמין, היה לי 200! אני לא מאמין. שהגן על המיטה כבר! איזה NPC טיפש. שיסתום במקום לכתוב, עדיף. שיסתום במקום לכתוב. טיפ לחיים, לאנושות שלך.
שיט, אחי. שיט. יש לו מאיירון. אם אני רואה אותו, אני גבר. גם לי יש עכשיו דרקון איירון. אני נפלס ממך טוב. יאללה. יאללה, שימות. אני שונא את הכוח הזה. אני כאילו אוהב אותו, אבל אני לא רוצה שמשתמשים בו נגדי. אחי, הכסף חול הזה. הוא מזכיר לי אחד לאחד את גררה מנרוטו. אחד לאחד את גררה מנרוטו. כסף חול. אבל כרגע הוא בסוף הפך לטוב. שימות בשגינו מחר הזה. הבן אנוש מטומטם. אבל בן אנוש מטומטם, מה שמעתי רגע. אבוללה. אין לי מושג מה אני עושה באמת. תמות. אני פשוט תוקף אותו. בתקווה שהוא לא יבוא אלינו, הטיפש. הוא פשוט עושה עליי מקודם לוטינג. יש לי לוטינג. אתה לא תשרוד את זה. לא יהיה לך מיטה. שתבין, לא יהיה לך. אם תמשיך לשחק איתי משחקים, לא יהיה לך מיטה. ככה זה שמשחקים עם בני ופרץ משחקים. יותר טוב. אני מוכן להרוג את עצמי בשביל להרוס לבן אנוש הזה. מה אני אומר להם שהם בן אנוש מטומטם? מה אני עושה בזה שאני אומר להם את זה? יא בן אנוש מטומטם. יא בן אנוש מטומטם. אז ככה בן אנוש מטומטם. הרי כולכם גם בני אנוש מטומטמים. נייס. פשוט נייס. שלום. אחר. שימות. טוב, עכשיו באמת. אני רוצה שהוא להרוג אותו. עושה לנו לוטינג ומת, יאללה. מטומטם. פאק. בוא ניקח את אדון פיגווין שלי עונח. שלי נוח. מה זה? מה היה כתוב? נראה לי הזדמן הרובוט בדיימות. הנה. שוב אתם. מה זה אותו אנשים? נראה איפה היא? תמות. יש? יצא לך טוב מולי, אחלה לעשות איתך קרב. אז עשיתי איתך גם סוג של עסקים. סגמה בוי. I'm the virgin of energy, no one disco. Sigma boy. And a virgin of an kitchen בטיסקי. מה לה? עזאזל. איך אין לנו מיטה? שלם. סתם, אני לא הופך עכשיו לסופרסיה, אין מה לדאוג. אין לי כוח. בואו נחליף כוח ונעשה פשוט מוד אחר. לא מאמין, השתמשתי בכל הכוחות שהיא שם. יש עוד מלא. יש גם את הכוחות השבועיים. אין הכשפות חול. מעניין. וואי, אני רוצה את זה. זה כוח טוב. סתם. אני יכול לקנות כוח של באטל פאס. אבל איזה אני אקנה? אני יכול לקנות הכל. כולל הכל. אני אוהב אותו, אני לא כל כך אוהב. אותו אני אוהב.
אבל גם לא כל כך. כמו שמתכוון שאני יכול לקנות כוח שבת לפס... הנה. כמו שאתם רואים, כאן יש לי 4. טוב, אני גם לא רוצה את הכוח של הציפור. אני חושב שנשים את הכוח של הקצלוטונים, נשים את זה ב-2 לקיפלקס. אמרנו שנעשה לקיפלקס, מה לא? מי זה אדום הביצה הזה שהופיע לי שם מקודם? אתה יודע שאני לא עוצר. אני ינצח. אבל יש וירוס? וואי, זה טוב, אני אוהבת על הקיפלקסים האלו. למרות שזה גם יותר מדי טוב לאחרים, כי אלא למי שיהיה הכי טוב. איזה רמה אני? איזה רמה אני? וואו, יס. אני חושב שאם משתלבים את הכוחות שלנו, אנחנו הכי חזקים. לא. קרה! 72, 78. כאן. סרי. נגבה לא תשקור. מי הספיק לבנות אלינו כבר? זיגמה. יש לי קצלות אל תפקו. היא מרפא לי את האנושות. איזה חרות בני אנוש מתקדמים. אני אוהב לומר בני אנוש מתקדמים. לא יודע. כזה מכל סידות. אתה בן תמותה. מה זה בן תמותה לעזאזל? אתה שמן. יש לך פרצוף יפה, וגם ככה תרקוד איתי בחצר. זה גונב את העלות של אחרים ומוביל לי אותם. זה מאוד רשע מי שעצה את זה. טוב, אני עושה עכשיו את מה שלימדו אותי בגן. זה פשוט נפלא. לא! יש לי פרצוף יפה וגם טיפשי. למה כן יפה? שם אותו באיש הגיהנום. יש, אין להם איתה. זאת שאני גם לנו. איזה חרות בני אנוש מטומטמים. מוותר, לקיפלוק זה כיף. פשוט הרסו לנו את כל החוויה. הרסנים כמוכם אני עוד לא ראיתי. אבל אני כן ראיתי. האמת שאני אקבל אם זה משהו שיציל אותנו. זה לא יציל אותי. הדבר המטומטם הזה לא יציל אותי. הבלון הזה לא יציל אותי. אני אומר לכם שהבלון הקטנצ'יק הזה לא יציל אותי. בחיים. נראה לי איזה שחשב כרגע אחר בלקיבלוקס בכל שרת. עסקתי כבר 2 ירד מזה. כי אין לנו מיטה. אם אנחנו מנצחים, אנחנו פיקסיונרים. לפחות אני. איזה... אוי אימא'לה. מה קרה כאן הרגע? אני לא מאמין שזה קרה עכשיו. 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 איך מתתי הדבר הטיפשי הזה? איך מתתי את זה?
מזווית עין אני רואה שם, לא. אני אוהב את זה, זה בקומה שנייה. אחלה קומה, אתם יודעים. קומה של פיקסיונימים. איזה רמה? למה? למה למען את השם קיים? למה? למה גם קיבלנו בונוס את הלאקי-בלוקס הכי גרוע שאפשר לקבל? לאקי-בלוקס מאפה! עוד מעט גם נזדמן כאן לאקי-בלוקס, אני יודע. כרגע לא יזדמן אפילו בכל השעות לאקי-בלוקס אחד. עוד מעט יזדמן בכל השעות לאקי-בלוקס אחד. עכשיו הם בונים עלינו, פאק. מה אני עושה? בזה? יכול להיות שהוא לא נוב, יכול להיות שהוא מתרזה לפה. יכול להיות. אנחנו עוד לא עובדים. כולנו אומרים. אנחנו עוד לא עבודים. חיים. בעולם הזה, במקום אחר. אני פשוט לא מסכים. מה שיצא לי כאן זה הדבר הכי טיפשוני שעשיתי בכל... טוב, לא מתתי עם שלל. חוץ מזה, מה קיבלתי שם על הקיבלוקס? בלי שיש כאן הקיבלוקס. שמעניין אותי הקיבלוקס. איך כבר אין מיטה? אני מבין את כל האנשים האלה. תקשיב, אם הוא חושב שהוא בא לכאן, הוא לא. פשוט כל כך לא בא. גם אני כל כך לא קיים. בניהו תתאפס על החיים שוט. אני לא מאופס. כי אני אפס מאופס, סתם. לא, זה עכשיו באמת רציני. למה? פשוט למה? למה חבר קבוצה שלי פשוט... טרללאו, טרללה. טום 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 צאו. טום סאור. טום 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 טאווה. Fuck! You're is don't love. Fuck you is don't love. תמות אמן! תמות באש הגיהנום! והקבוצה שלי פשוט לללה, טרללה, טרללה, הזדגליה איתו, לללה. בוא לפה עכשיו. תמת. טרללה, טרללה. טומציתה, טאווה. מזל שאני מצאתי את זה. הפלתי אותה. אבל זה טוב. מצאתי את זה גם. הפלתי אותה עם די שלם. אם... קיבלתי. אני מצאתי את זה ואז אם הייתי ישראל לך, אתה מבינה איך היא התעצבנה. רק היא ראתה את זה. מה זה? מה זה? עכשיו אני חייב שהוא כותב לו פליז אייר. אם הוא כותב לי לא, אני ארצח אותו מכות. פליז לירון. ככה כותבים לירון? ככה כותבים. רון. לירון. פליז לירון. פליז לירון. הבאתי בננה. טרללו. עכשיו מי הדרקון האמיתי כאן? אני הוא טומטום סאור. נראה לי טומטום סאור יותר פופולרי מאשר אני, אבל גם עם טומטום סאור. יש! let's go! זה בין הדברים שיעזור לי שאני אנצח איתם. אני חושבת שעכשיו אויבת מולי כל כך הולכת לפקוד בעתיד. כל כך מגיע להם, אבל לא, שהם יעשו.
שהם עשו. שהרסו לנו את המיטה מצידי. אין לי סיכוי. סתם צמצום. גם טוב מה שחבר שלי בקבוצה עשה. אם אני מת, אני לא חוזר, הם הרסו לנו את המיטה. אז אני צריך להיות ממש צעיר עם זה, כי פעם אחת נפלתי בזה לא פעם ולא פעמיים. אז כאילו אני חייב להשיג דברים. אני מקווה לא ליפול, כי אנחנו היחידים שכרגע באמצע. וואי וואי. מה זה? כן, אני מכיר. זה מוחק, עושה פויד. הענק, אתם חייבים לדעת. פעם אחת בשם מישהו נקיה לניס. טוב, אני רוצה לשתות מגן. יש מגן שכזה מביא לי. שכזה, כל מי ש... יש? יש? בואי. בואי. שלום. יש, אני מניח. סוף סוף אפשר לנוע. עליק לנוע. כל האמצע שלי. אוי, שנייה נפלתי. רוצה לתקוף את הקבוצה היריבה שלי. פשוט אין כאן כבר לאף אחד סיכוי. וגאונית. וואלה, פה פלמינגו. אני יכול לעוף איתך. תסתכלי, אני יכול לעשות איתך דאבל ג'אמפ. שימושית. איפה את למטה? פלמינגותית. טוב, אני עליתי. יש. טוב. יש. הוא מת. הוא לא יכול עכשיו פשוט. הוא לא יכול לפגוע בי. אני אשכרה חסין. יש, לא! למה? בואי ראש בלוטה. לא! תשים! יש. אני יודע איך אני אעניף למקום של עוד בלונים. אני חי. עכשיו הולך להיות מלך חברים. אני חי. אחלה לא קראת שם איתי. גנב לי את כל התהילה. עוד פלמינגות. למה לא? למה לא? למה כן? אני ממציא שירים בכן. טוב, אחלה. מה אני אקבל מזה? שועית קסם. מה זה? יש לי כל כך הרבה שטויות שאין לי מושג מה הם. נייס. קרוזבו, יש. מה אני עושה כבר? נכון, אני יכול לעוף איתך. לא כזאת חסרת תועלת. למרות שאת בזמן לא חסרת תועלת.
פלמינגו, תעצרי, אני באמצע לעשות, את יודעת, מייניג מזויף. מייניג מדברי. את יודעת. אנא ערף. אם אני יוצא קלט ולא תחיים עליה, אי אפשר. יש לי אומץ. יש לי אומץ להקריב את זה. Let's go. Let's go. Let's go. For down. אתם מכירים את זה? Let's go. Let's go. For down. Let's go. Let's go. פורטל. פורטל. Let's go. פורטל. לא יודע. מה זה נתן לי? יש לי כזה הרבה שטויות. רוצה היריבה שלי מזמן נפטרה. מירב. let's go. אז זה טוב. בוא נקנה חצים. אני לא צריך חצים. אבל זה לא עובד על הכוח הזה. איי. הכוח הזה לפעמים מטורף ולפעמים טיפה גלו. עוד אחד אמר. שלום לידי, שלום. אוקיי, אנחנו באים עכשיו. אין מושג מה זה נראה כמו קילשון במיינקראפט. חשבתי שבאתי להגיד זה באמת קילשון. כי זה לא חזר עליי. אלא אם אתה עושה את שיגמנט עליק. טוב. יש. מגיע לו. אפילו גם את זאתי. אבל הפלתי אותו. זה יקר. אוי ואבוי, הם בונים עליי. יסר מיצי. חברים, אני אחזור אליכם עוד מעט, אחרי מתי שהקרב יסתיים. אז חברים, אני ניצחתי בקרב נגדה, אבל היא עדיין חיה. כן. עכשיו אני הופך את כל הדברים שאני לא צריך לדברים אשכרה שימושיים. מקווה שיצא לי משהו טוב. אמן. ואמן. Oh my god! Let's go! יש כאן עוד בגלל קיבלוקס. לא יכול לקחת. לא מבינים שפשוט אין סיכום לי טוב, אני שותה מגן. אין סיכום פשוט איתי. אני פשוט היא לא קיימת. פשוט כל כך טוב. אני מנצח את זה. מה זה? חברים, הם ייצרו, הם יראו לי על הבלון. אבל בואו נראה כמה XP קיבלתי. אוקיי, בואו נבדוק. ואגב, זה משחק האחרון. אני מצטער שרוב הסרטון מלא רעשי רקע, אבל אין מה לעשות. קטעים שהתעצבנתי, רוב המשחקים הפסדתי, אבל זה גם מדי פעם להפסיד בכבוד. ולסיום, אמרתי בואו נפתח לקיבוקס, אבל אין לי לקיבוקס. אז כאילו, שימו סב ולייק, זה היום השני, ויאללה, ביי!